מה שלומך? טוב, אנחנו כמובן בכל הארץ נמצאים בזה, אבל אושייה מאוד נחשבת פה בדרום, בעניין הזה של העוגות וה... הליקלוקים. הליקלוקים, כן. אני אוהב את זה, אני אוהב. האמת, אני משתדלת לעשות את הטוב ביותר. כן. ומה שאני אוהבת. זה הולך על פי הזמנות? אנשים כאילו מזמינים? כן, כן. זה על פי הזמנות, לפי ייצוג אישי, לפי טעם אישי, כל עוגה נעשית באהבה כלפי הלקוח. הבנתי. ומבקשים ממך, תני לי איזה בקשה הכי מוזרה שהייתה לך. וואו, הכי מוזרה? כן, שביקשו ממך איזו עוגה עם תמונה מיוחדת או עם הקדשה מיוחדת. האמת שכל עוגה היא עוגה אישית. זאת אומרת, הבן אדם עצמו שמקבל את העוגה, הוא מן הסתם מבין מה קורה שם בכל ההתרחשויות. ונניח, אני יכול לבקש ממך עוגה עם תמונה של מיכל, נניח. ברור, יש. תקשיבי, מתרגשת, מתרגשת, ואני קולטת אותה, אבל... דידי, אני הבאתי לה התקלות, אתה יודע, מטווח אפס. את יודע, דברים מזויים, עכשיו אני אפילו לא אומרת לה מה לעשות, היא כבר מפשפשת, האמת שזה המוכשר הזה, הוא מפשפש, שתי מוכשרים. למה הזילה אופה מהבא? איזה זילה. זה הבעל שלי, אגב. הוא מפשפש בתוך האינטרנט, והוא מוצא דברים מגניבים, והם חושבים על דברים מזויים, גיטרות היו לנו, פסנתרים, היו לנו, היה לנו הפועל, סליחה, מכבי תל אביב, היה לנו, בטירוף, טירוף. הפועל באר שבע, בטח היה לך, כן. בטוח, הפועל באר שבע. יואו, ומה החומרים שעשויה העוגה? אז העוגה הזאת היא על בסיס של טורט וניל, עם ריבת חלב, עם שמנת מתוקה, מפנקת גם בפנים, מבחוץ כמובן. מעטיבה אותה עם וניל, כמו שצריך, הוא גם מפנקת והוגה של בטעם של פעם, לא... איזה כיף, איזה יופי, והבצק סוכר שעשית לנו, לכל אחד מהצוות עם תמונה שלו? אפשר לאכול הכל? כן, כן, בהחלט. אפשר לאכול את זה? הכל, ברור. יא, אני אוכל לך את הראש. מי שאוכל לי את האף, אני אוריד לו את הראש. אני אוכל לך את הראש. אתה אוכל לי את הראש שנה כבר. כל הגוף שלך, דידי? מה? כל הגוף שלך שם, כן, רוצה לדעת איפה אני... לא, לא. פרסומות. אנחנו יחד. תודה רבה, תודה לכם, בכיף, שנה טובה.